אנחנו נמצאים כעת בכביש עזאים ענתה, כביש מספר 4370, שנפתח בימים האחרונים. עד לפתיחת הכביש, תושבים הנוסעים מיהודה לשומרון או משומרון ליהודה באמצעות כביש 437, היו בו המון תאונות ומוגדר כמוקד סיכון. תושבים יכולים לנסוע בכביש הרבה יותר קצר שמחבר את כביש 437 לכביש 1, מקצר את זמן נסיעה בכביש בטיחותי בסטנדרט הרבה יותר גבוה. לאחרונה תוקצב בעוד 30 מיליון שקל, ולמעשה ניתנה אפשרות לשקם אותו, לסיים אותו ולפתוח אותו. הפתיחה של הכביש למעשה משמשת את כלל האוכלוסיות, כשהיעד העיקרי שלנו כגורמי תחבורה זה גם בטיחות, שזה ערך עליון, לשמור לכם על הילדים, לשמור על עצמכם, לתת לכם תשתית בטיחותית וסלחנית, יחד עם זה גם לספק לכם תשתיות של כבישים שייתנו לכם איכות חיים תחבורתית. מיחידת תחבורה והמינהל האזרחי, צה"ל וכל מי ששותף לעשייה, מאחלים לכם לנסוע באיכות חיים ובצורה בטיחותית.